בדיוק עשתה אירובי. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. מעכשיו אני בדיאטה. כבר הייתי עם צעיף, הייתי כבר בדרך החוצה. ביי לולה. ג'יימס, לאן אתה הולך? לפאב, לראות משחק עם החבר'ה. למה אתה לא רואה פה, איתי? לא למדת ממני כלום, יא גור. הסברת לה שזה חיים או מוות? למונדיאל, לולה? פעם ב4 שנים? אז בשביל מה עשינו חבילת ספורט אקסקלוסיב? ממי, קבעתי עם רוברט. טוב, תהנה. אוקיי, אז ביי. יאללה ביי. אז בעד מי אנחנו? אנגליה. אבל הצרפתים הרבה יותר חתיכים. היא מבינה בכדורגל? מה לה ולכדור לכלבה הזאת? לא מבינה. שולטת. יד. יד, יד, לא. פנדל. לא. יד, יד. לא. תרוץ, תרוץ, תרוץ. לא, לא, לא. יד. זה השוער. עבירה? זה עבירה? לא. רגל. מה? איפון. חבוב, בבית עם האישה זה קלאסה. זה לא כמו עם החיות בפאב. פופקורן? אני הולכת להביא. בטח, תביא. סוף סוף לבד. ג'יימס, אני מביאה רגיל. לא. עם מלח, בלי מלח. נו! עם חמה. אתה צריך לשמור, ג'יימס. אז גזר. רוצה קולורבי? אולי סלרי? לא. נגמר הקולורבי. לא! יש שומר. לא, פספסתי גול בגללך. וואלה ג'יימס, נשמע שהיה אחלה ערב, באמת. רוברט, אני מרגיש שזה ממש עשה לנו בונדינג. איך אפשר לראות משחק ככה? את לא מפסיקה לשאול שאלות, הזנב שלך בכל מקום. נמאס לי, אני הולך עכשיו לפאב לראות משחק ואין שום דבר בעולם שיעצור אותי. אני בא איתך. בעד מי אנחנו? ג'יימס, אתה מפריע לי. אז הערב ג'יימס, אני אצלך, לוקח מונית. ג'יימס, אתה בא? התחיל פרק 8, תזמין פיצה לייט. מי זאת, לולה? ביי, רוברט חייב לעוף, ביי. מה היא אמרה? פיצה? רובר, מה העניינים, יא כלב? ראית אתמול את המשחק? רובר? רובר! ג'יימס! ג'יימס?